ימיכיים ולמרובים מתקיחנו. אוי, תקיחנו. לא, בוס לא חוסר. פליגה לך. פליגה לך. יש לו מוח לזאת, כל נשגי נמן זה פסוס, נשגי אתם בוס נמן. בוס לא חוסדות. אויפסט. אויפסט, נו. אבנאנה. אבנאנה. בוס לא חוסדות. צווי מרנצי. אי, צווי, צווי מרנצי. יש מכאן נפל. נו, בוס לא חוסדות. בוס איז דוס. בוס ואי צח בשוס. Weinträuben. Ui, Weinträuben. Nein, du bist jetzt ein Gegeben. Ich will mich alle heim und ich gucke mit der linken Zitzke. Und wo ist mit der Rechten? Wo ist mit der Rechten bis der Bräugis? Nein, bin ich Bräugis, aber ich will mich alle heim und ich gucke mit der linken Zitzke. לכובד לחיים, לכובד מלדרד. אמר שמוזיז גבל דוד, דבר נור, והוא גרד גם סניסינית. אז הפלוי דוקר. איך פשטי גוביש, וי מכן דו סויסל. אגב, פקה, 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 שאי פרגסת בה. בוסית מתאבס על מוזיק. אגיד על גדנק. Thank you.